רביעי בשמונה ורבע. Do you know what is the Jewish cemetery? הם יוצאים למסע של פעם בחיים. איפה הפתנים? תראה, תראה. כדי למצוא את השבטים האבודים. הנה, כותל. והר הבית. אתה רוצה להיות בישראל? אני הייתי בעלום שלי. זה החלום שלך? כן. הלוואי שתגיע. ערוץ 20 גאה להציג. One God. One God. יהודי עולמי, עונה חדשה, מטלטלת, עוצרת נשימה. Do you know that you are descendants from the Jewish nation? יהודי עולמי, עונה חדשה, רביעי בשמונה ורבע, בערוץ 20.